ברשות כל הקהל הקדוש, הראש ברוך הוא ייתן לכולנו בעזרת השם ישועה והצלחה, סייעתא דשמיא, כל אחד בכל אשר יפנה יסכים ויצליח. היום זה יום ההילולה, היוצאי של הסבא הגדול רבי יעקב אבוחצירא. הזכות שלו רמה, הזכות שלו גדולה, זה כוח גדול ביותר. זה זמן ששערי שמיים פתוחים לקבל תפילות, לקבל תחינות, לקבל בקשות, שהצדיק עולה להיות מליץ יושר בשמיים. ידוע דבר שמסופר רבי יעקב אבוחצירא, כשרבי יעקב אבוחצירא בחיים שלו הוא לא נתן שיכתבו את הספרים שלו. הוא לא רצה שיכתבו את הספרים שלו בחייו. אחרי שהוא נפטר, הוא בא בחלום לאחד התלמידים שלו ואמר שהוא שאל רשות מהקדוש ברוך הוא האם אפשר להספיס את הספרים שלו או לא, וענו לו תשובה שאפשר, ואמר לתלמיד שלו בחלום, עכשיו תדפיסו את הספרים שלי. רבי יעקב אבוחציר היה קודש קודשים, כל דבר, כל מחשבה, כל עניין, היה הכל בחוכמה, בתבונה, בקדושה, ביראת השם גדולה מאוד, בתבונה גדולה וביראת השם גדולה ביותר. ידוע שהוא היה גר במרוקו, והוא רצה לזכות לעלות, לגור בארץ ישראל. אז הוא עלה בדרך, נסע בדרך לארץ ישראל, הוא הגיע למצרים. מתי שהוא הגיע למצרים הוא חלה בחולי גדול מאוד. והגיע ערב שבת, יום שישי, הזמינו רופא לבדוק אותו, והרופא בדק את רבי יעקב, ואחרי שבדק הרופא אמר לבעל הבית, תדע, החולי שלו חמור וקשה מאוד, שאין לו יותר משעתיים לחיות. תוך שעתיים הוא ימות מהעולם, החולי שיש לו לא יכול להחזיק מעמד יותר משעתיים. בעל הבית לא רצה שרבי יעקב ישמע את זה, לא רצה שהוא יצטער, והוא שתק. רבי יעקב קרא לו ואמר לו, מה הרופא אמר לך? אמר לו אותו אדם, הרופא אמר לי משהו ואני מעדיף לא לומר לך. רבי יעקב אמר לו, חייב לומר. אמר לו, הרופא אמר, תוך שעתיים אתה צריך למות מהעולם, זה הזמן שהגוף שלך עוד יכול להחזיק מעמד. רבי יעקב אמר לו, חס ושלום, כל החיים שלי שמרתי תוף שבת, שבת בשבילי זה דבר מקודש, שבת בשבילי זה דבר גדול, דבר מעל כל עניין, אני לא ימות לפני שבת, אני צריך לעבור עוד שבת. עבר שבת, ביום ראשון רבי יעקב נפטר. אמר, את השבת שאני רגיל לשמור ולהקפיד כל חיי, אני אשמור אותה. עברה שבת, אחרי שבת רבי יעקב נפטר. רבי יעקב ביקש ששתי תלמידי חכמים גדולים יטפלו בגוף שלו אחרי שהוא נפטר. רבי יעקב אמר, להודיע לשתי תלמידי חכמים האלה, שאחרי שיטפלו בגוף שלו ויעשו את הטהרה וכו', הם יצטרכו להיפטר מן העולם תוך שבועיים, הם לא יוכלו לחיות יותר משבועיים. ואותם שתי תלמידי חכמים שיקבלו על עצמם למות תוך שבועיים, ידעו שהם ייפטרו תוך שבועיים, אם לא, שלא יתעסקו בטהרה שלי. וכך עשו, שני תלמידי חכמים קיבלו על עצמם את הטהרה של רבי יעקב, ותוך שבועיים שתי אותם תלמידי חכמים נפטרו מן העולם. רבי יעקב היה קודש קודשים, שהסתכל בתורות שלו, בספרים שלו, פיתוחי חותם, הכל בקדושה, בטהרה, בתמימות, בעבודת השם אמיתית, בצדקות גדולה, בצדקות עצומה, צדקות גדולה, שאין כדוגמתה. כל מילה זה, יש הרבה ספרים, הרבה רבנים כתבו ספרים, הרבה צדיקים היו לעם ישראל, הרבה דברים קדושים היו בעם ישראל, אבל יש כוח ודבר שהוא מיוחד, שהוא שונה מכולם. אמרנו שבוע שעבר לכמה אנשים, אדם הולך, יש בית ספר, כיתה, מורה נותן שיעור לילדים בכיתה. מגיע המורה לעשות מבחן על השיעור, שיעור בחשבון. המורה שואל את הילדים, את התלמידים, כמה זה 3 ועוד 2? שאלה, 3 ועוד 2. ילד אחד למד טוב, הוא יודע 3 ועוד 2 זה 5, הוא רושם 5. ילד שני, הוא לא למד, הכינו לו את התשובות על השאלות, זה היה רשום אחרי הספר, מתחת לספר, תשובות על השאלות. אז הילד שואל, הופך את הספר, מסתכל, התשובה מספר 5, 3 שהמורה שואל, התשובה צריכה להיות 5, הוא כותב 5. כי באמת זה התשובה, אבל הוא לא יודע את התשובה, הוא לא ספר, הוא לא יודע לספור עד 5, הוא לא יודע ש3 ועוד 2 זה 5, הוא לא ספר, הוא לא ידע, זה רק היה רשום אחרי הספר שלו, הוא הוציא וכתב תשובה 5.
נסתכל על שתי המבחנים של שתי הילדים, שניהם צודקים. זה חמש וזה חמש. הוא צדק שמה חמש, והוא צדק שמה חמש. אבל הילד אחד הוא ענה תשובה על השאלה, הוא ידע את התשובה. הילד השני זה חמש, אבל זה לא תשובה נכונה. היא רק מעותקת, היא לא תשובה נכונה. היא לא תשובה אמיתית, היא לא תשובה נכונה. אותו דבר, יש שתי פרחים. יש פרח טבעי שגדל על באדמה וישקו אותו לאט לאט עד שהוא גדל להיות פרח יפה, ויש עוד פרח שהוא עשוי מפלסטיק. פרח שעשו מפלסטיק ופרח שגדל באדמה, שניהם נראים יפים. אבל כמה שמתקרבים יותר, הפרח הטבעי הוא הפרח הנכון והאמיתי והטוב ביותר. כך גם בחיים. יש דבר שהוא טבעי, דבר שהוא אמיתי, דבר שהוא נכון, ויש דבר שהוא מזויף, שהוא לא אמיתי, שהוא לא נכון, שהוא לא מקורי, שלא זרעו אותו ולא השקו אותו ולא עבדו על האדמה ולא טיפחו את האדמה בכדי שיגדל הפרח. אלה שתי סוגים של פרחים, אלה שתי סוגים של תוצאות של מבחן על שתי שאלות, ששתיהם התשובה חמש, אבל זה חמש אמיתי וזה חמש מזויף, שרק לקחו את זה ממקום אחר. כך גם בדרך השם, בעבודת השם, כך גם ברבנים, כך גם בכל דבר. יש רב שהוא לוקח מספר מה שהוא קרא, הוא בכלל לא יודע מה הוא קרא, בכלל לא יודע מה הוא למד. הוא קרא סיפור יפה, הוא קרא איזה משהו יפה, הוא מדקלם את זה, אומר את זה. הוא אומר את זה יפה, שמעת את זה. זה לא יעשה לך הרבה בנפש. לכן הרבה אנשים שומעים תורות ושומעים שיעורי תורה ושומעים דברים, אבל זה לא דברים אמיתיים, זה רק דבר שהעתיקו אותו, לקחו אותו מפה והעבירו אותו לפה. זה לא דבר שהוא מקורי ואמיתי ושלוש ועוד חמש, שמישהו למד וענה את זה תשובה חמש. לא, אלא זה מישהו העתיק מאחרי הדף, היה כתוב, התשובה על השאלה זה חמש, הוא כתב התשובה על השאלה היא חמש. זה פרח שהוא לא אמיתי, הוא מפלסטיק, הוא לא פרח אמיתי. זה לא פרח טבעי שגדל באדמה וישקו אותו, והוא גדל להיות פרח טבעי ופרח אמיתי ופרח נכון. זה סוג של צדיק אחר. לכן מתי שגם לוקחים ספרים של אור החיים הקדוש, כל מילה באור החיים הקדוש מזעזעת את הנפש. כל מילה בקד הקמח של רבנו בחיי מזעזעת את הנפש. כל מילה בעל שיח הקדוש מזעזעת את הנפש. כל מילה בספר של רבי יעקב אבוחצירא, פיתוחי חותם וכל הספרים הקדושים, זה מילים אמיתיות, זה פרח אמיתי שזרעו והשקו ועמלו עליו עד שהוא יגדל ויהיה טוב. זה לא פרח מפלסטיק, וזה לא חמש שמישהו העתיק אותו, אלא איזה חמש שמישהו ספר שלוש ועוד שתיים, והוא יודע ולמד שזה חמש, וזה נהיה חמש. זה הכוח המיוחד שהיה לרבי יעקב אבוחצירא, זה הכוח המיוחד שהיו לצדיקים וקדושים, שהם היו מקוריים, קדושה וצדקות מקורית. כמו שהגמרא אומרת, אם הרב דומה למלאך, ילמד תורה מפיו. ואם אין הרב דומה למלאך, לא ילמד תורה מפיו. רב צריך להיות דומה למלאך. מי פעם ראה מלאך? אף אחד כמעט לא ראה מלאך. אז מה זה אם הרב דומה למלאך, ילמד ממנו תורה? אם הרב לא דומה למלאך, לא ילמד ממנו תורה? אלא פירוש אם הרב דומה למלאך, שהרב מתנהג כמו מלאך. הדברים אצלו מקוריים. מלאך מתנהג, כל דבר שמלאך עושה הוא בשליחות של הקדוש ברוך הוא. מלאך לא יכול ללכת לעשות סתם דברים. מתי שהמלאכים הלכו ואמרו, אנחנו מחריבים את סדום, הקדוש ברוך הוא כעס עליהם מאוד. מה זה אנחנו? הכל מקורי, הכל שליחות של הקדוש ברוך הוא. מתי שמלאך כבר אומר דברים על דעת עצמו, המלאך לא טוב, הוא טעה, הוא נופל, הוא מדרדר, הוא מאבד את כל מעלתו. אותו דבר, אם הרב דומה למלאך, אם הרב הכל מקורי אצלו כמו מלאך, שכל דבר זה יוצא מהקדוש ברוך הוא כמו שיצא מהשמיים, כמו שיצא בקדושה גדולה, ולא העתק של דברים, מעתיק מפה, מעתיק מפה, מחכה את זה, מנסה לחכות את זה, הכל מקורי כמו דבר קדוש ומקורי, דבר שהוא אמיתי, אז ילמד תורה מפיו, אז אדם יכול ללמוד תורה מהפה שלו, אז אדם יכול לשמוע תורה מהפה שלו, אז זה תורה אמיתית, אם לא, זה תורה. אבל זה לא תורה אמיתית. זה תורה ששומעים, רואים, אבל זה לא תורה אמיתית שמשנה את האדם, משנה את התוואים של האדם, משנה את המהות של האדם. אדם יכול לבוא לשיעור תורה, והאדם הזה הוא בכלל לא מבין את השיעור. אבל אם השיעור יוצא מפה קדוש, השיעור נכנס בתוך הנפש ומשנה את האדם. כמו שהגמרא מספרת, בשכונה של רבי הקדוש היו שתי אילמים, שלא היו שומעים אילם, אילם חירש, לא מדבר לו כלום. 25 שנה היו באים לשיעור של רבי הקדוש, ולא היו מבינים כלום. אחרי 25 שנה רבי הקדוש התפלל עליהם, התחילו לשמוע, התחילו לדבר, חזרו על כל השיעורים שרבי הקדוש נתן, 25 שנה אחורה, זכו את הכל. חירש, איך הוא שמע? אילם, איך הוא דיבר?
איך אפשר? אלא מה? מה שרבי הקדוש דיבר חזר לנפש שלהם חזק מאוד. גם אם הם לא שמעו, גם אם לא הבינו, אף דו לא חזר, מה זה לחזר, אפילו שהוא לא שמע, המזל שלא שמע, הכוח שלא שמע, זה נהיה מוחדר חזק, חזק, חזק בתוכם. לכן צריך להקפיד, לקחת ילדים לבתי כנסת, שישמעו קריאת התורה, שישמעו שיעור תורה. הילד לא מבין, הוא לא מבין עכשיו, אבל זה נשאר בתוך הנפש שלו. היום הוא לא מבין, אבל זה נשאר ושמתם על לבביך. מה פירוש על לבביך? לא תמיד הדברים נכנסים בתוך הלב. הרבה פעמים הדברים נשארים מעל הלב. לאט לאט הם חודרים ויורדים בתוך הלב. גם אם עכשיו זה לא נכנס לתוך הלב שלך, תשים את זה על לבביך, תניח את זה על הלב. יבוא יום שעל הלב הזה ייכנס בתוך הלב. עכשיו זה יהיה על הלב, לאט לאט זה יהיה בתוך הלב. כך אדם צריך להסתכל, כך אדם צריך לראות, כך אדם צריך להתנהג. ומתי שאדם כלי קיבול במקום קדוש לקבל וללמוד ולשמוע תורה, יש לו זכות גדולה ביותר. יש לו זכות עצומה, זכות גדולה, זכות עצומה שאין כדוגמתה. צריך אדם להקפיד בכל כוחו כמה שאפשר. להיות דבק בצדיקים, להיות דבק בתלמידי חכמים. כל הדור הזה, היצר הרע של הדור הזה, זה יצר הרע של פירוד. יצר הרע של פירוד, כל אחד חי לבד. באנו היום במטוס, מה אנחנו רואים? כל אחד יושב לבד עם מכשיר שלו. כל אחד יש לו מכשיר, חבר, ידיד. הכל, אדם חי עם המכשיר שלו, רואה מה קורה, מפורד מכל העולם. כל אחד, היצר הרע פירד אותו מכל העולם. לוקחים את המכשיר וכל אחד רואה מה קורה פה ומה קורה שם ומשחק ועושה והכל בתוך המכשיר. הרמנו את הראש, אמרנו, נסתכל כמה אנשים סביבנו. כולם סביבנו מחזיקים מכשיר. למה? כי זה העולם. זה העולם פירוד. אין יותר חברים, אין יותר ידידים, אין יותר כלום. גם עוד מעט ידברו, אדם יישב פה בשולחן וחברו שם, לא ידברו בפה, אלא דרך המכשיר ידברו, כי הכל עובר דרך המכשיר. כמה שמדברים פנים אל פנים, זה לא טוב. כל העולם משתנה, כל הדברים משתנו, יש פירוד הלבבות. כל אחד רואה את עצמו, כל אחד רואה את חייו, כל אחד רואה את העניינים שלו, את המעשים שלו. זה הצעת היצר הרע. ואדם צריך לעבוד בכל כוחו יותר אהבת חינם. יותר אהבת חינם. פעם היו באים כולם במשפחה, שמחים, יושבים, אוכלים, שבת, חג. היום קשה, זה כבר לא נוח, הכל נהיה אחרת, זה לא טוב. צריך להכניס חזרה את אהבת חינם, את הטוב של עם ישראל, את אהבת חינם צריך להכניס חזק, עוד פעם בכל הכוח שיהיה בתוך כל עם ישראל. אולי נמשיך ונאמר דבר שאפשר לפרש ונאמר רבי יעקב אבוחצירא. כתוב בתורה הקדושה, לפני שיוסף נפטר, יעקב אבינו ציווה וליתם את עצמותיי מזה. יוסף גם מצווה את בני ישראל שיעלו את עצמותיו מזה, ואומר להם את העצמות שלי ואת העצמות שלכם. צריך לשאול שאלה, למה יוסף מבקש, אחרי שהוא מבקש ממנם להעלות את העצמות, שאבא ביקש להעלות את עצמותיו, יוסף מבקש גם את העצמות שלו להעלות גם כן לארץ ישראל. מדוע? אז אפשר לפרש ולומר שיעקב אבינו בתוך הבקשה שהוא ביקש מיוסף לקבור אותו בארץ ישראל, יעקב אבינו ביקש שגם את השבטים יקברו בארץ ישראל. לא רק אותו שיקברו בארץ ישראל, אלא גם את השבטים יקברו בארץ ישראל. ונפרש ונאמר למה? אז אפשר לפרר ולומר כך. הגמרא אומרת, שלושה שותפים באדם. יש באדם שלוש שותפים. מה הם השלוש שותפים? אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. זה השלוש שותפים. האבא נותן לילד את העצמות. העצמות שבגוף זה בא מהאבא. הבשר, הדם, כל הדברים האלה מאיפה באים? מהאימא. אלה הדברים שבאים מהאימא. אז, והקדוש ברוך הוא נותן את העיניים, את השמיעה, את החמש חושים ואת הנשמה, זה הקדוש ברוך הוא נותן. אז השלושה שותפים האלה הם שלושה שותפים שבאדם, שכך אדם יכול לחיות. ולכן יעקב אבינו ביקש לא לקבור אותו בארץ מצרים. לא לקבור אותו בארץ מצרים, אז מה עמוק בפנים גם יש בבקשה? העצמות של השבטים של מי הם? של יעקב. אם העצמות של השבטים הם של יעקב, אז יעקב אומר, ועליתם את עצמותיי מזה, גם אתם, את העצמות שלכם גם כן תקברו אותם לארץ ישראל. גם את העצמות שלכם תעלו ותביאו אותם לארץ ישראל, כי העצמות שלכם זה העצמות שלי. וכמה פעמים הרחנו בזה בכמה עניינים, איך שזה העצמות של האדם, הם שייכות לאבא שלו, כמו שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, בן שנה שאול במולכו. באיזה גיל שאול המלך נהיה מלך? הגמרא מביאה מחלוקת. אחד אומר בן שנה, אחד אומר סברה אחרת. זה שאומר בן שנה, מנדאמר אחד אומר, כמו תינוק בן שנה שאין לו חטא, כך שאול המלך לא היה לו חטא. מנדאמר אחד שני אומר בן שנה במולכו, כמו בן שנה שמלוכלך, גם שאול המלך היה מלוכלך בעוונות. מי אמר גם שאול המלך היה מלוכלך בעוונות?
רב נחמן בר יצחק. הגמרא אומרת, רב נחמן בר יצחק ישן בלילה, בתוך השינה חזה סיוטה בחלמה, ראה בחלום סיוט, התעורר, לא הבין למה הוא ראה סיוט בחלום, הוא קם ואמר, נהניתי עצמות בן קיש, ביקש סליחה, ממי? לא משאול המלך, מהסבא של שאול המלך, סבא של שאול המלך קראו לו קיש, וקיש היה צדיק, קיש היה שם מנורות ברחובות, שכל מי שהולך בלילה, יהיה לו נוח שלא ייפול בדרך. הוא אומר, אני מבקש סליחה מקיש, מהסבא של שאול, שאמרתי ששאול מלוכלך בחטאים. צריך לשאול שאלה, הרי הוא דיבר על שאול, למה הוא מבקש סליחה מהסבא שלו? הוא דיבר ששאול עשה עבירות, למה הוא מבקש סליחה מהסבא שלו? אלא התשובה היא כך, שאול, רב נחמן בר יצחק אמר, אולי שאול עשה עבירה, אבל העצמות שלו זה שקיש היה צדיק, אם דיברתי עליו גם פגעתי בסבא שלו, פגעתי בסבא שלו, אני מבקש סליחה מסבא שלו, נהניתי עצמות בן קיש, אני מבקש מחילה מקיש על זה שדיברתי לא טוב, העצמות של הסבא שלו נפגעו מזה, וזה מה שכתוב בגמרא ביבמות, מהי הברכה המעולה שבכל הברכות? ועצמותיך יחלץ, ועצמותיך הילדים שלך יחלץ, שיהיה לך בילדים שלך, המשך שלך, שיהיה בזה כוח וסייעתא דשמיא שהילדים שלך ילכו בדרך השם ובדרך טובה מאוד. זוהי המעולה שבברכות, זוהי הברכה המעולה והטובה ביותר בכל הברכות כולם. אז אולי אפשר לדקדק ולומר כך, לכן יוסף לקח את כל, אמר לכל השבטים שיתברו אותם בארץ מצרים, בארץ כנען, כי יעקב ביקש את זה, יוסף ציווה אותם. נשאל שאלה, אז למה יוסף לא זכה שגם גופו יקבר בארץ ישראל? מה כתוב שמה נקבר בארץ ישראל? עצמות יוסף. משה רבנו זרק טס של כסף לנילוס, שהיה כתוב שם מלא שור, ועצמות יוסף עלו, ובני ישראל לקחו איתם את עצמות יוסף. למה את עצמות יוסף? את גופו של יוסף. הרי המצרים היו מפחלצים, והיו שמים כל מיני דברים שהגוף יישאר שלהם. למה עצמות יוסף? היה צריך להגיד את גופו של יוסף לקבור. למה דווקא עצמות יוסף? זה בגלל הציווי של אבא שלו. איפה הגוף? אז חשבנו לפרש ולומר כך. מה אמרנו שלוש שותפים באדם? קדוש ברוך הוא, אבא ואמא. איפה אמא של יוסף נפטרה? בדרך, לא בארץ ישראל. עוד לא בארץ ישראל. אז הגוף שלה איפה? בחול. העצמות שלו של יעקב. אז העצמות של האבא קברו בארץ ישראל, כן קוברים בארץ ישראל. הגוף שבא מהאימא, הבשר והדם שקברו בחוץ לארץ, את זה אפשר להביא לארץ ישראל. כי החלק של האימא היא עדיין בחוץ לארץ. החלק של האימא עדיין בחוץ לארץ, אי אפשר להביא את זה לארץ ישראל. יוסף כתוב, העלו את עצמותיו. עצמותיו מה פירוש? כבר הגוף לא היה שם. לא פחלצו את זה כמו שהמצרים פחלצו את כל הדברים. העצמות של יוסף, עצמות יוסף. זה מה שנשאר. ולקחו, למה עצמות? כי הגוף של רחל אימנו היה קבור בחוץ לארץ. בדרך הפרטה זה לא היה ארץ ישראל. לכן את העצמות כן קברו בארץ ישראל בשכם. אבל את הגוף, האמא לא קבורה בארץ ישראל. אז אי אפשר. זה אי אפשר, לכן הגוף לא קבור בארץ ישראל. אז ודאי שהיום הזכות של רבי יעקב אבוחצירא, שאנחנו צאצאים שלו, הזכות של רבי יעקב אבוחצירא תגן בעד כולנו, שבעזרת השם שמחה וברכה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה, סייעתא דשמיא גדולה, יהיה אור גדול, אור גדול. רבי יעקב אבוחצירא יש לו כוח גדול, כוח גדול, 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 גדול. רבי יעקב אבוחצירא הבטיח הבטחות שאפשר להבין. למשל רבי יעקב אבוחצירא הבטיח במשפחה שלו, שהוא מרשה שיתחתנו כולם עם כולם, ולא לפחד שיהיה מחלות במשפחה. הוא אמר, אני ערב שלא יהיה מחלות. ושנים התחתנו אחד עם השני, לא, אף אחד לא נולד חולה. הוא אומר, אני נותן ערבות שלא... רבי יעקב היה לו כוח שאפשר להבין הכוח של רבי יעקב. רבי יעקב זה קודש קודשים, קודש קודשים, וזכותו תקיפה, וזכותו חזקה, וזכותו מגנה. אנחנו נס שראינו בעיניים שלנו, לפני 15 שנים, 14 שנים, בא אלינו יהודי חשוב מאוד, שעבר את כל השואה, יהודי עשיר מופלג, ואמר לנו שמצאו לו לוקמיה, אז הוא היה קשה מאוד לוקמיה למצוא לזה תרופה, היום ברוך השם הרפואה החזקה ולוקמיה יש לזה תרופה. אמר לנו הרב שמצאו לו לוקמיה, אמרנו לו, אנחנו מחר יום ההילולה של רבי יעקב, אנחנו נוסעים לקבר שלו. אמר, אנחנו, הרב יברך אותי לנסוע למצרים, אמרנו לו, תיסע למצרים איתנו, הוא נסע. נסענו למצרים, התפללנו בקבר של רבי יעקב, חזרנו, אחרי כמה ימים עשו לו בדיקות עוד פעם, לא מצאו המחלה, לא מצאו כלום.
נס שאנחנו ראינו בעיניים שלנו, הכוח של רבי יעקב הוא כוח גדול, הוא כוח חזק, כוח של רבי יעקב הוא כוח שאין לשער ונתאר הכוח של רבי יעקב. וכוחו שריר ובריר וקיים, והכוח שלו חזק, והכוח שלו גדול, ועצמותיו יחלץ, ודאי שהוא נמצא עם הנכדים שלו, עם הנינים שלו ועם הצאצאים שלו, והכוח של רבי יעקב גדול וחזק, בזכותו תגן על כולנו בעזרת השם. אולי נמשיך קצת מה שדיברנו לפני שבועיים בעניין צדקה. מה שדיברנו בשיעור בעניין של צדקה, כמה דברים רצינו לחדד ולומר, ביחד אולי ננסה להבין כמה דברים יחד. רצינו ביחד היום בדרך שבאנו ממיימי לפה, חשבנו בדעתנו לשאול ולומר. יש מצווה של הכנסת אורחים. בינם יש לו מצווה להכניס אורחים. הכנסת אורחים זה רק להכניס עשירים, חברים, דודים, רבנים, או זה הכנסת אורחים זה גם להכניס אני לאכול בבית. הכנסת אורחים, האם זה להכניס רק אנשים חברים שלי, במעמד שלי, או קצת פחות, או קצת יותר, או רב גדול, או מישהו חשוב, או שהכנסת אורחים זה רק עניים, או מה הגדר של הכנסת אורחים? אנחנו חושבים שאנשים לא יודעים מה זה לעשות את ההבדל, מה זה בהכנסת אורחים, מה זה הכנסת אורחים. מה זה הכנסת אורחים? רבי יוסף, כן צדיק? אתה אומר, בסיכות למשל, אושפיזית, הכנסת אורחים קודם כל עניים. תסלח לי, אברהם אבינו, שלום, שלום. אברהם אבינו הכניס את הערבים, ומשם לומדים כדי להכנסות. אברהם אבינו הכניס ערבים שהם היו מלאכים, הם היו חברים שלו. הוא לא ידע שזה מלאכים. אפילו הוא לא ראה, אבל המזל שלו הרגיש שהם מלאכים. כדי לנקות את הרגליים. ושם רואים שכדי להכנסות. שאפילו מלאכים. כן, חזק הרבה. לא משנה מי זה. טוב, טוב. מה? טוב, טוב. שואלים למה גדול להכנות סוף יויסי מקבוס בני השכינה? למה זה לא כמו בני השכינה? ואני אמרתי שבמהירתס מליכה כתוב לצורך לעשות מליכה שעה. אם יש לך להכנות הזורכים, זה 18 דקות. רואים להכנות הזורכים, זה 18 דקות. הקודש ברוך הוא, זה שעה. מזה אומרים, גדול אנחנו עושים מיישם הקורות. יפה מאוד, יפה מאוד. מה? יפה מאוד, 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 מאוד. נו, אז זה הכנסת אורחים, האם זה רק לאנשים חשובים או גם לעניים? כן, רבי ניר. אנחנו רוצים להיות כבוד הרב. יש לנו הרבה מצבים כבוד הרב של הכנסת אורחים, אבל חושבים שיש גם גבול בהכנסת אורחים. אנחנו אומרים גבול, אדם, שלא יבואו לך אנשים לבית לישון, יש היום בתי מלון, תקחו לבית מלון, לא נפריע לאנשים בבית, לבוא לאכול, לשתות, שלום ותלך. אסור לעשות מזה, זה לא מה שפעם היו גרים, שהיו חיים כולם בתוך כולם. היום משפחות, כל אחד צריך להיות עם עצמו, לא צריך לעשות יותר מדי הפרעות בבתים של אנשים. תבוא, תאכל, טוב, תישן פה שבת, כל הכבוד, אבל תלך מהר. זה כן, כן. לא צריך להפריע לאנשים. וחלק של האורח וחלק של המכניס. יותר טוב שזה יהיה באורח שיבין את זה. אבל לא צריך להפריע לאנשים. לא צריך להפריע לאנשים. אין מצווה להפריע לאנשים. כשאני מגיע לכאן בארץ. מה? אני מגיע לכאן בארץ. מה אני אעשה? שבועיים. עכשיו אני אצל אבא, אבל כשאני מגיע למקום את החולים. כבודו, השתדל לא להיות הרבה בבתים. לא הרבה זמן בבית. לכן ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן הרבה עצות. להרבה קבלנים והרבה אנשים לבנות הרבה בתי מלון, שילכו לשם כולם. לא צריך להפריע לאנשים בבית, לא צריך להפריע לאנשים בבית. זה עושה מחלוקות, זה עושה לא טוב, זה עושה לא טוב, לא טוב, לא טוב. לבוא לשבת, לאכול, לשתות, כן, קצת, אבל כתוב בשלמה המלך אומר במשלי, עוקר רגלך מבית רעך, פן יסבעך ויסנאיך. אל תלך הרבה לחבר שלך, הוא יותר מדי יסבע ממך ויסנא אותך בסוף. שאורח זה שני מילים, אורח חס, וזה מדליק את הברכה שמונה ושמונה עשרה, אופן השם לבוכר. אז לא משנה מי אתה מכניס לאוכל. כן. כך אומר לי. טוב, טוב, טוב. כן, רבי דוד. יש לנו פוסק אחד שאומר שהכנסת אורחים זה דווקא עשיר, אני זה חסר. המהר"ל אומר שהכנסת אורחים זה
אנשים מכובדים, כמו מלאכים שבאו לאברהם, כמו רבנים, כמו חשובים, כמו ידידים, זה הכנסת אורחים. שאני בא לאכול בבית שלך, זה צדקה. הכנסת אורחים זה אנשים מכובדים שבאים אליך. חברים שלך, ידידים שלך, זה הכנסת אורחים. שאני בא לאכול בבית שלך, זה צדקה. אבל יש חולקים על המהר"ל ואומרים שהכנסת אורחים של אני זה גם הכנסת אורחים וגם צדקה ביחד. שתי מצוות ביחד. אבל איזה מצווה יש בלהכניס חבר הבית או מכובד? להכניס חבר, טוב, פותחים את הבית, ביתו של אברהם, שייכנס. רבי יוסף תדעו, רבי יוסף הצדיק ראו, הכנסת אורחים, על פי המהר"ל, זה רק להכניס אדם מכובד, חבר שלך, ידיד שלך, זה הכנסת אורחים. זה הכנסת אורחים. האח שלי, רבי אלימלך, קראו לו רבי זישר. הוא היה, כשהיה מפורסם כבר, הוא נסע לאיזה עיר, ואחד מהעשירים גדולים קראו לו בבית שלו. אז הוא הלך במקום שהוא היה רגיל לפני אצל אדם פשוט, את הסוסים שלו שלח להגביר, שאל אותו למה, הוא אומר, אני הייתי כבר כמה שנים כאן, אף פעם לא הזמנת אותך. עכשיו אתה מזמין אותי בגלל הסוסים הזה, אני שולח לך את הסוסים. כן, כן, כן. שמענו איזה סיפור על הבעל שם טוב שאנחנו לא יודעים אם הוא אמיתי או לא, ואולי כבודו תחפשו, מה שלמה הבא? עכשיו... זיהום בדם המורמי. זה קצת... יותר טוב, רפואה לחיים, רפואה לחיים. אמן, אמן. מאוד אוהבים אותו. כתוב כל כך רגליך בישראל, נכון? אז איך אתה יוכל להגיד שידידים וחברים? לא שומעים. כל כך רגליך בישראל, נכון? לא הבנו מה. מה? עוקר רגליך. עוקר רגליך מבית רגליך. עוקר רגליך בישראל, נכון? ונמשיך את הפסוק, פן יסבעקה ויסנאקה. שהוא יסבע ממך יותר מדי והוא יסנא אותך. התחילת הפסוק זה בגלל המשך הפסוק מבינים את ההתחלה. איזה סיפור? סיפור על הבעל שם טוב שאנחנו לא מבינים אותו, שהיה שנה אחת, אולי אדמו מגור, השפת אמת היה אומר, סיפורי צדיקים, מי שמאמין בהם... מי שמאמין הוא שוטה, ומי שלא מאמין הוא אפיקורס. יוסף, מי שמאמין בסיפורי צדיקים הוא שוטה, ומי שלא מאמין הוא אפיקורס, אז צריכים לדעת בין שוטה לבין אפיקורס. אז ראינו את זה פעם, הרבה שנים, אנחנו חושבים על זה, והבוקר עוד פעם חשבנו על זה, אנחנו לא יודעים אם זה אמיתי, לא אמיתי, איך, מה הסיפור. שהיה שנה אחת, שהבעל שם טוב היה ביום כיפור, בצער גדול, לא מתחיל להתפלל. אתם יודעים למה קראו לבעל שם טוב, בעל שם טוב. בעל שם טוב היה איש פשוט, היה מורה ילדים. אפילו לא מורה, לוקח ילדים לחיידר ללמוד. ולאט לאט הילדים, הוא היה מכניס בהם קדושה, לאט לאט עלה ועלה ועלה, אבל היה לו עוד מקצוע שהוא היה תמיד עושה אותו. הוא היה רופא. ואז לרופאים היו קוראים בעל שם. כל מי שהיה רופא היו קוראים לו בעל שם. בעל שם, יש לו שם, הוא רופא. לאט לאט עם ההמשך, הוסיפו לו שם טוב, בעל שם טוב. אבל השם שלו היה בעל שם, כי הוא היה בעל שם רופא טוב. היה רופא שנותן תרופות לאנשים, שאנשים היו מתרפים. אז היו קוראים לו בעל שם. יש גם את הבעל שם מיכלשטט, שהיה קדוש עליון, יש שם אגסים, כן? גודל שם בקבר שלו אגסים או תפוחים. אפילו הגויים הולכים לקבר של הבעל שם מיכלשטט, שזה קדוש עליון הבעל שם מיכלשטט. זה היה לפני. כן, הוא היה לפני הבעל שם טוב. שם הפירוש רופא. אז בקיצור, יום כיפור אחד הבעל שם טוב מנסה להתפלל, לא מצליח. פתאום הבעל שם טוב מוריד את הטלית, יוצא בחוץ, רץ מהר, כולם רצים אחריו, מגיע לאיזה כומר, מתחיל לדבר איתו חזק, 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 אחרי כן הבעל שם טוב חוזר לתפילה. ואז מתחיל להתפלל בדבקות ובשמחה גדולה. שאלו אותו מה זה, אמר להם, תדעו, הכומר הזה בן 40 ואף פעם לא חטא בברית. וזה היה כתרוג גדול גדול על עם ישראל. שמעתם הסיפור הזה? ראיתם את זה? לא יודעים מה. הבעל שם טוב אמר, זה היה כתרוג. ברגע שדיבר איתו כל מיני דברים, ואז נכנס בו יצר הרע, ואז חזרתי להתפלל ש... הוא הכניס בו יצר הרע. השאלה, מה, איך זה? גם גוי אסור לחתור. זה אותו שאלה בפרשת הבאה, בפרשת בו, כי אני הכבדתי את ליבו, מה זה איך אני הכבדתי את ליבו? בכל אופן, צדיק, יש שאלה, האם מותר, למשל פה כמה פעמים, לפני כמה שנים שאלו אותנו, מותר למכור לגוי עם דברים של עריות? היה, למכור לגוי דברים של עריות. לגוי למכור. למכור. אסור, למה? כי גם גוי מצווה על עריות. נכון. גם גוי מצווה על עריות. נכון. בסדר, אבל כבוד הרב, שאלה,
הוא יכניס בחומר? סיפורים, אנחנו רואים סיפור, לא מבינים טוב את הסיפור. לא, השאלה זה, יכניס בחומר מחשבות, אולי בגלל שהחומר הוא לא מצווה על זה. אנחנו עם ישראל מצווים על קדושת המחשבה, הכל. אולי הוא זזר אותו. אולי. לא, לא שמעו, שמעתם סיפור כזה רבי דוד? איפה ראיתם זה? אז הכנסת אורחים, הכנסת אורחים זה מצווה אחת. וצדקה, אם אדם מכניס עני לביתו ונותן לו צדקה, כי בכל לאכול זה, אולי יש בזה שתי מצוות. כן? ודאי שאברהם אבינו לא חשב שאותם ערבים הם עניים, עוברי דרכים, היו אנשי עסקים, אנשים מכובדים, אנשים כך, אנשים כך. לא, אז אם זה חבר, אז למה זה יותר גדול מהקבלת השכינה? כי הוא חבר סך הכל, אדם חשוב. טוב יהיה להכניס אדם חשוב לבית, לזכות שלי, לשמחה שלי. כן, אבל זה טוב, נכנסים עוד אנשים, נמצאים ביחד, מדברים, דברים טובים, אהבה ואחווה, אז השכינה באה משתתפת איתם. מישהו רוצה לומר עוד משהו? טל, טל צבי, כן? לפני שנה, כבוד הרב, היינו צריכים לעשות הכנסת ספר והגיבה של רבי המשפטייה. מאז, הגענו בדרך, כבר 5-6 פעמים, שרצינו לעשות את אותו ספר, לא הצלחנו להכניס את זה. מאז שכחנו שזה היה בגיבה של רבי המשפטייה, לא חסירה. עלינו לעשות פלייר, הסתכלנו במחשב וראינו את הפלייר, בדיוק לפני שנה בדיוק, אותו דבר, רצינו לעשות הכנסת ספר. חשבנו ככה, אותו צדיק, מנע מאיתנו כל השנה. והיום אתם עושים? נכון, זה מחר. ברוך השם. בישיבה בקווינס. בארץ הקודש, מה רוצים לומר? כבוד הרב, עכשיו רצינו לשאול. מי זה? האם הכנסת לא עושה? בן ציון. בן ציון צדיק, כן? כבוד הרב, רצינו לשאול, בבקשה, האם... בי דוד, ירים מרקוד צדיק. אם מה? אנחנו שואלים, האם מצוות הכנסת אורחים זה דבר שהוא יזום, או שדבר שצריך להיות מזדמן? ודאי שאדם צריך שתמיד יהיה לו אורחים בבית, כל שבת, מה שאפשר, איך שאפשר. אדם צריך ליזום שיהיה לו אורחים, כמו אברהם אבינו. אברהם אבינו שלח את המלאך, את המלאכים, את אליעזר, לחפש אורחים שיבואו לביתו. ישב בהם הדרך לחכות שאולי יבוא אורח, להביא את האורח שייכנס לביתו. מישהו עוד רוצה לומר דבר? בארץ ישראל, מישהו רוצה לומר? עוד הרב, כשמכנסים אורח שלא ציפינו לו, זה מצווה יותר גדולה, כי לא התכוננו. כשמישהו חשוב מגיע, אז מכינים בשבילו, וזה לא אותו דבר כמו שמישהו דופק בדלת. אם הוא עני, יש לזה גם מצוות צדקה. כן. וגם הכנסת אורחים. אבל זה יותר יפה שמישהו אורח לא קרוב נכנס לבית, כי אתה עושה את זה מהלב. כן. כשמכינים דברים, זה כאילו... הרבה אורחים מקבלים מחוסר ברירה גם, אבל כשאני דופק בדלת חייבים לפתוח. זה לא טוב, אם מקבלים אורח בחוסר ברירה זה לא טוב. בתור פקד, שבאים, איך אומרים, מעורבב. אפשר, תודה רבה, אני באמת שואל לכם על שאלה. שמה? על השאלה של הרב שם. הרב שמע על האדמו"ר שמור אמונים. שמור אמונים, הוא היה לפני 80 שנה בערבות. אז זה האדמו"ר של גבותאו. אז הוא פעם ישב... הרב רוטה. כן, כן. הוא ישב פעם עם התלמידים. הקדוש של יום. כן. יושב פעם בטיש עם התלמידים, ואחד סיפר איזה סיפור על איזה צדיק. והאדמו"ר התחיל לצעוק, זה לא נכון, זה לא נכון. והוא אמר סיפור מקורי. אחרי השיעור, אז אחרי הטיש, אז כשהוא לחץ היד לרב, אמר לו הרב, תקשיב לי, גם אם הסיפור היה אמיתי, בגלל זה היה נוגד להלכה,
סיפור נוגד להלכה, לא מספרים את זה ברבי. אז הוא הגדיר את העניין שסיפור לצדיקים, כמו שהרב אמר, באמירי אמת, אומרים את זה גם שמסעת פרה וסעת פרה. שסיפור, שסיפור לצדיקים, חלק הזה שזה לומד לנו יד שמיים, מאמינים. החלק, כמו כבוד הרב אמר... תלוי גם למי אומרים את הסיפור. זה מה. כמו שרבי יואל אומר, הגמרא מספרת רבי יוחנן בן זכאי, שכל עוף שהיה עובר מעל ראשו היה נשרף. אז רבי יואל אומר, מתי שאומרים את זה בפני קהל של חסידים, הם אומרים איזה צדיק רבי יוחנן בן זכאי. מתי שאומרים את זה לפני קהל של איתאים, הם אומרים, האם הוא צריך לשלם על הציפור שנשרף, או לא צריך לשלם על הציפור שנשרף? משום שזה נשרף, האם צריך לשלם על זה? ככה רבי יואל אומר. נו, כן? אמר מה שאומר, ויחבד את לך פרעה, for example. ויחבד את לך פרעה. קשים לא יודע, אז הוא לא חוזר בתשובה פרעה. הוא רשע. אבל כאשר הוא אמר, אני אכבד את לך פרעה, אני מקים יותר רשות. אז הוא מקבל שכר או לא. אז יפתו. על מה שהכבידו את ליבו? פרעה מקבל. בקוז הבחירה ביד האדם. עכשיו הבחירה ביד השם, לעשות אותו יותר רשע. ויש פה equation, כן, בן אדם, יש בן אדם צדיק ויש רשע, כאשר בן אדם לא היה חז ושלום בדרך הישר, יבוא רשע ויחזיר אותו לתשובה, והרשע הזאת הוא עשה משהו לבן אדם, חזר אותו בתשובה, הוא מקבל שיחה מהשמיים או לא. לא הבנתי צדיק, מישהו יגיד לנו מה אומר? לא הבנתי צדיק. גבי צדיק, תגידו לנו. אני מנסה להבין. כן, בינתיים מישהו אחר. כבדו, יגידו לו למישהו באנגלית. תכבד את פרעה. הוא עכשיו... כן, צדיק. לא תרשע. כן. רציתי לשאול... יגידו לו מה נתו למה נתן. כן. אדם שמחזיק למשחם. מי זה? מי זה? מי זה? מי? כן? אבל רציתי לשאול לאדם שמחזיק תלמיד חכם, הוא כל תלמיד בחור ישיבה, האם זה הרב, זה גם עכשיו מצווה צדקה? בוודאי. אדם שמחזיק בחור ישיבה זה נקרא צדקה, בוודאי. יששכר וזבולון. יששכר וזבולון, אדם שמחזיק בחור ישיבה זה יששכר וזבולון. יש שאלה שהחידה אומר, האם מתי שאדם עושה יששכר וזבולון, האם זה יורד מיששכר, מהתורה שהוא למד? מתי שאנחנו ביחד שותפים בתורה? האם זה ירד מהכוח של התורה שאני למדתי, כי זה שותפות? נו, מה רוצים לומר? זה יורד מהכוח של התורה או לא? זה כתוב, יש על זה גם מחלוקת, כמו כל דבר של היהודים, מחלוקת. יש שאומרים שזה כמו נר, אם לוקחים ממנו אש, זה לא יורד, ויש שאומרים כן. כתוב על זה, לפי הסברה שכן מקבל, שיורד מהשכר, אז סמך זבילי מצא שכר, למה שזה לא יורד מהשכר. אבל יש שכר רק והוא הולך, אבל למעלה זה כבר... יש עוד שאלה, מתי ששתי אנשים קובעים שכר וזבולון, האם אפשר למכור את המצווה אחרי שלמדתי, או שותף איתך, או לפני? לפני שלמדנו, אנחנו שותפים צריכים לקבוע, או אחרי שלמדנו, אנחנו שותפים במה שלמדנו. נו? מה רבי שמעון? לפני. מתי שעושים עסק ללמוד תורה, יששכר וזבולון, לפני שלומדים, צריכים לקבוע. עוד שאלה נשאל. האם יששכר וזבולון זה רק על תורה, או גם על מצוות אחרות? האם שתי אנשים יכולים לעשות יששכר וזבולון על גם מצוות אחרות? תלך ללוויה ואנחנו שותפים בלוויה. תלך תעשה מצווה כך, אנחנו שותפים במצווה. האם יששכר וזבולון זה רק על תורה, או שזה רק על... אפשר גם על דברים אחרים? הרב אגר צדיק, מה אתם חושבים? על הכל. לא, זה בחירה של הבן אדם. מה אתם חושבים? חיים ויסקר אומר שהילכס דוקה, הילכס זבולון ויששכר, לא כתוב בהילכס דוקה. זה מיוחד ביורדיה. רואים שיששכר וזבולון זה לא זדוקה.
מפני שיש הלכות מיוחדות לצדוקה, ויש הלכה מיוחד בתלמוד תורה שעניין סוף זבולון. ואם זבולון זה נקרא צדוקה, הוא צריך להיות בהלכת צדוקה. מכיוון שזה מיוחד בהלכת תלמוד תורה, זה תלמוד תורה וזה לא צדוקה. כך אומר אפרים. טוב, טוב. מי רוצה לומר עוד דבר? כן. שהקדוש ברוך הוא נותן לתומך חצי מנה שהתלמיד חכם למד, ואשתו נותן חצי מנה שהתלמיד חכם למד, ולא נשאר סחורו משלם. מי אומר את זה? רבי יעקב אבו חצירא אומר, כתוב הפסוק, בצל החוכמה בצל הכסף. מה פירוש בצל החוכמה בצל הכסף? רבי יעקב אבו חצירא אומר, לעתיד לבוא שנהיה בשמיים, אז הקדוש ברוך הוא עושה חופה, ובצל החוכמה בצל הכסף. אלה שלמדו תורה, ואלה שתמכו בהם נמצאים באותו חופה, בצל של אלה שתמכו בהם. אז רבי יעקב שואל, אדם שלמד תורה בעולם הזה, והיה תמיד חכם בעולם הזה, השני רק תמך בו בכסף. איך פתאום הוא ידע את התורה? הוא לא יודע אותה, איך הוא ידע את התורה? אז רבי יעקב חצירא מתרץ ואומר, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו בא ומלמד את מי שתמך במישהו בתורה, הוא מלמד אותו תורה. כך אומר רבי יעקב. מה התשובה לשאלה? שהקדוש ברוך הוא בא ומלמד תורה את האדם שתמך במישהו. אמרנו כמה פעמים, אדם שלא מצליח ללמוד סוגיה של גמרא, סוגיה קשה שלא מצליח ללמוד אותה, סגולה ללמוד את הסוגיה, להבין אותה, תלך לתלמיד חכם, תגיד לו, הנה תיקח כסף, תלמד טוב את הגמרא הזאת, שיהיה לי סייעתא דשמיא. אחרי שהוא ילמד, אתה תבוא ללמוד, כבר יהיה לך קל. אנחנו אומרים, מתי שג'י צדיק עשה את כל הגמרות שוטנשטיין, אז אמרנו כך, אנשים בעלי בתים נתנו כל כך הרבה צדקות לתלמידי חכמים, ויש להם זכות להבין את הגמרא בקלות, כי מי שתומך בתורה הוא יכול להבין את הגמרא בקלות. אז הקדוש ברוך הוא נתן להם חסד לעשות את הגמרא קלה שיבינו את זה מהר. כי אם לא היו עושים את הגמרא קלה שיבינו אותה מהר, אז היה צריך להיות נס יותר, יותר גלוי בשביל שבקלות יבינו את הגמרא. כי מי שתומך בלימוד תורה, מתי שהוא יבוא ללמוד את התורה הזאת, היא תהיה קלה לו, יבין אותה בקלות. וככה יש גם סגולה, אדם שמנסה ללמוד סוגיה והוא לא מבין אותה פה, יחפש בגמרא איפה יש מקום אחר שמבין את הסוגיה הזאת, תלך ללמוד שם ואחר כך תחזור לפה. למה? כי הגמרא אומרת, דברי תורה עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר. פעם פה הגמרא הזאת היא עניין, לא מבינים אותה, במקום אחר זה עשיר. ראינו בעוד ספר של קבלה שאומר, אדם שמנסה ללמוד ולא מצליח להבין, יחזיק הזקן שלו ויסתכל לשמיים. וככה נפתחים לו שערי שמיים להבין יותר את הגמרא. התשובה על השאלה הקודמת, עדיין לא שאלנו. איזה שאלה? אם סוס חסבין את זה רק על תואר וגם את שאלה הדברים. אנחנו מדברים על זה צדיק, לאט לאט. מה השאלה שהצדיק הזה רצה לשאול? הוא הרב, רבי אסף צדיק. רבי אסף מהמיוחדים של הישיבה, כן? חושבים משהו, שאל אם פרעה לרשע יש שכר בזה שהוא מחזיר בתשובה כביכול את ה... זה שהוא קשה, אם יש לו איזה שכר? השם יודע את הלב שלו. והוא יודע, השם יודע, הוא לא חוזר בתשובה, מרשעות שלו. ויכבד את לבו יותר. והוא עשה אותו יותר רשע. הכביד את לבו, זאת מקים יותר רשע. הוא מקבל שכר על זה או לא. האם הוא מקבל שכר? בכל לא בחירה בידו. האם הוא מקבל שכר על זה שלקחו לו את הבחינה? כן, השם לקח את הבחינה, אין לו. אז כבודו ידע, אמרנו זה שבוע שעבר פה. לא הייתי פה. מה שאמרנו שבוע שעבר. מתי שבן אדם רשע עושה לך בעיות ואתה עושה מצווה בגלל שהוא עשה לך בעיות, גם לרשע יש זכות בזה. וראיה לכך, עכשיו רשע בא ועושה לך בעיות, ובגלל זה אתה מתקרב, ופרעה הקריב אותנו להקדוש ברוך הוא. האם פרעה יקבל על זה שכר או לא? כן. קבל שכר, ודאי. ואיפה אנחנו לומדים את זה? כתוב במחיית זכר המלאק, תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים. מה הפירוש? תרגו אותם ותעשו את הכל שלא יהיה להם זכר בשמיים הזה. מתחת השמיים, שלא יהיה בזה. לכן לא נהרוג אותם לשם שמיים. כי אם נהרוג אותם לשם שמיים, אז יהיה להם שכר, כי גרמו שנהרוג אותם לשם שמיים. ומשה רבנו, כל מה שהוא היה עושה, הוא היה עושה דבר נקי, מסודר, לכן משה לא יכול למחות את המלאק.
מתחת השמיים, לא? מתחת השמיים, שלא יהיה שכר לעמלק וזה בשמיים, כי מי השכר, יהיה להם המשך. איך זה יכול להיות שזה לא יהיה שכר, איך? לעשות את זה לא לשם שמיים להרוג. אה, שלא לשם שמיים. מלחמת עמלק לא לשם שמיים. מתחת השמיים, שלא יהיה לשם שמיים. מלחמת עמלק, המהות שלה זה מלחמה מתחת השמיים. כנראה שמרדכי הצדיק זה היה לשם שמיים, אז מבני בניו של המן עמדו טוב וגמר. כן, ואותו דבר, ואותו דבר גם עם שאול המלך שהמשיך כך, אבל מלחמת עמלק מתחת השמיים, שלא יהיה לשם שמיים. כי אם לשם שמיים, עמלק גרם לך שתעשה דבר לשם שמיים, אז יש לו שכר. לכן גם אסור לקבל צדקה מגוי, למה? כי על ידי הצדקה, הגמרא אומרת, היובש שהולך ונהיה יבש, ואחר כך כמו עץ שנהיה יבש והולך ונחתך, אתה מחיה אותו ונותן שם חיות. תודה רבה, אלו חידושים, לא שתיים יותר, לא זה חמש, זה חידושים. זה התשובה חמש, הרב. ברוך השם. לא, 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 לא,
ודאי רבי בנצי צדיק, רבי חיים אלוש צדיק, ודאי שיותר טוב שכל אחד ייתן 50% לאברך בישיבה, זה יהיה הרבה טוב מהעסק. אבל זה קשה. משה פיינשטיין אומר שטוב לעשות שטר, יששכר וזבולון, שיש שטר כתוב וחתום, הסכם יששכר וזבולון מתי שאדם מחזיק את השני. כבוד הרב, בעניין, אם אדם, בוא נאמר שאדם עושה רק מתיה, אז הוא חייב במעשרות? או שבזה שהוא... מה פירוש שהוא עושה פרק מתיה? אם עושה עסקים, הוא חייב לו לעשות? לא יודע, מה? לא מבינים מה אתם שואלים צדיק? חסיד שלקח תלמיד חכם והכניס אותו פרק מתיה, שותף לעסק שלו, אז האם בשותפות הזאת שהוא הכניס אותו, שיש לו, הוא נהנה מהרווחים ב-50%, האם אותו אדם שהוא בעל העסק, שהוא עושה את העבודה... לא, בוודאי, מה אתם רוצים? הוא גם נתן 50% מה-50 שישאר, גם ייתן מעשר מזה, לא? זה נכון הכל. רבי חיים נשאל דבר אחר. אדם שחייב מעשר כספים על כל דבר, אדם קיבל 100,000, צריך לתת 10,000 מעשר כספים, חומש 20%, כל מה שאדם מרוויח צריך לתת מעשר. האם מעשר זה גם בדברים, כלים שאדם מקבל? למשל, אדם קיבל כוס קידוש יפה מכסף, שיש שם 10 כוסות קטנים, הוא צריך לקחת כוס אחד לתת אותו מעשר?
אצל יעקב אבינו כתוב שעשה את זה. האם הוא צריך לקחת כוס אחד מהעשר כוסות הקטנים, לתת אותו מעשר? זה אי אפשר. אז מה, זה המחיר של הכסף, ייקח מזה, מישהו נתן לך רבי בנצי תומר מכונית במתנה. האם ייקח שתי גלגלים, ייתן אותם במעשר? מעשר? יעקב אבינו כתוב הייתם מעשר מכל שפן לבן. לבן אחד משפטים, זה היה מעשר מהשפטים. כן, אבל מעשר, האם זה בכסף או גם בחפץ? כשאדם קיבל חפץ, אז גם אדם צריך לתת מהחפץ הזה מעשר. זה מחלוקת. מחלוקת. בישיר לא אומר שאתה קונה של שולם, שייתן דמי מריש. מי שגוז על מריש, בוא נמצא את הבייס. או בישיר לא. שייתן את הדמי מריש, לקיים את זה, זה לא שגוז על. אותו דבר, לתת מעשר. אז נאמר, אדם שקיבל חפץ, הוא צריך לתת ממנו מעשר? ננסה לנתח את זה יותר. רבי מוני, אדם קיבל חפץ, הוא צריך לתת מזה מעשר? כן. אדם רבי מוני, אתם עובדים בטלפונים. אדם קיבל טלפון מתנה, הוא צריך להוריד אנטנה לתת את המעשר. חלק, צריך לתת חלק. זה לא פשוט. מה צדיק, מה רבי טוביה? רבי טוביה צדיק גדול גדול. אנחנו אוהבים אתכם הרבה, אתם טובים, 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 טובים מאוד מאוד. אם נותנים למישהו מעשר, הבן אדם שקיבל את המעשר, הוא קיבל גם... יותר, רבי מיכה צדיק, נשאל שאלה אחרת. אדם קיבל נדוניה לחתונה, הוא צריך לתת מעשר מהנדוניה? לא. אז צריך לדעת. אם אדם מקבל כסף מחמיו בשביל שהוא יישב ללמוד תורה, זה התנאי. ועכשיו אם אני אתן מזה מעשר, או יוריד מהנידוניה הזאת, אז יחסר לי, אז אני לא יכול ללמוד מה שקבע איתי, יחסר לי, אבל לא צריך לתת מזה מעשר. כי הוא קיבל את זה על תנאי שיהיה לו דעת לשבת ללמוד תורה ולא לעשות דבר אחר. אם האבא נותן לך $1,000 בשביל שתשב ותלמד, ואם תיתן מזה מעשר, זה יפחית לך מהזמן ללמוד ותצטרך לעבוד להשיג את $100 השניים, אתה לא צריך לתת מעשר. אבל אם אתה יכול להידחק ולהוריד את $100 ולחיות ב-900 בשביל המעשר, תיתן את זה מעשר. עכשיו, מי שמתן לי כסף, תרומה, לקנות משהו שאני צריך לזה, אז אני צריך להוריד את המעשר? לא, מישהו נותן לכם תרומה? מישהו מבקש תרומה מבקש שהוא זקוק לאיזה דבר. בשבילו. זקוק לפלאפון, כמו שהרב אמר. אדם זקוק לפלאפון, מבקש תרומה. זה בושה וחרפה. ועכשיו, כן. אני אותו דוגמה שאתה נתן. ועכשיו, מישהו נותן לו, אבא שלו, מישהו נותן לו את התרומה. ועכשיו, לפני ש... מתנה, צריכים לתת מעשר? אדם קיבל מתנה, צריך לתת מעשר מהמתנה? לא. מתנה, אדם קיבל מתנה, צריך לתת מעשר? לא. לא חושבים. נו. מה צדיק? לא חושבים שצריך לתת. תנו צדיקים, כבודו, מתנה, צריך לתת מעשר? אבל אם קיבל כסף, כן. אבל אם קיבל דבר, חפץ של דבר, זה חפץ בעצמו, וזה יש דז בלביים, להנות מזה, לא צריך לתת. מה אתה לא קבינה? זה כסף. הכסף לא שייך דולר אחד לדולר שני. הוא יכול להעריך את זה, את השווי של זה ולתת. איך אתה רוצה עם הכסף? נשאל צדיקים עוד שאלה. אדם היה לו מכונית, עשה תאונה וקיבל כסף מהביטוח. הוא צריך להסר את הכסף שהוא קיבל מהביטוח? לא, צריך להיות מכונית אחרת. אם הכסף הקרן לא, אם היה לו יותר רווח, כן. נו צדיקים, כן. אדם שזכה בלוטו באיזשהו סכום, הוא צריך לעשר? אדם שזכה? בלוטו. הוא צריך לתת יותר ממעשר. הגמרא אומרת, מי שקיבל כסף במציאה או בחינם, צריך להיזהר מאוד מהעין הרע, צריך לעשות ספר תורה, צריך להקפיד יותר, צריך להיזהר שהוא קיבל מתנה יותר מדי גדולה. כן. מי זה? רבי אברהם מלוס אנג'לס, כן? כן, רבי אברהם הצדיק, כן? הגמרא אומרת שעושה צדקה בכל עת זה אדם שזן בניו ובנותיו למעלה מכבי שש.
רצינו לשאול כבוד הרב, האם אדם רשאי לנקוט הוצאות של תלמוד תורה, כמו בפרט בארצות הברית, שזה מאוד מאוד מהכספים של המעשר שלו. אם המצב של האדם קשה, ואם הוא לא יכול לצאת מעשר, והילדים של בית ספר פה, חינוך, הרבה מתירים פה שאפשר. כבוד הרב, השאלה האחרת זה, אם אני משלם מס הכנסה, אני משלם מס עירייה, משלם כל מיני מיסים. היהודים מסתם לא משלמים כל הזמן. אם אני צריך לשלם כבר מייסר. אם על מס הכנסה מעשר... מפני שכל הכסף שאייל לוקח את זה, הוא מחזיר את זה לבן אדם. אז אתה נהנה מזה. כי זה מעניין מכל מקום, אחרי שאני משלם כל המיסים, בחילה רבה. ושאלה אם אני צריך לתת מייסר. לא הבנו, עוד פעם, לא הבנו. כאן לא משהו בארצות הברית. אני צריך לשלם 50% מס הכנסה, וגם כמס... מדינה, מס עירייה, מס כל מיני דברים, מסים. אם זה פותר אותי לשלם מס מייסר. לא. למה? כשאני הורידתי כבר חלק גדול מהכסף שיש לי, ואתה נהנה. כשהעירייה לוקחת את הכסף, הוא מחזיר לעזרה. כמה מחזירים? הכל מחזיר. הכל. יש, אבל זה השאלה, הם צריכים לשלם מייסר. אז יעשו כך. הבן אדם ייקח מה שנשאר לו נטו בכיס, יעשה מעשר, ומה שנשאר מהעירייה שהם מחזירים, זה יהיה חומש. את זה הוא יפרש כמו שזה חומש. זה השאלה. אז זה הוא יפרש כמו שזה חומש. כבר אחרים, נדם מהספרים שלהם, אם צריכים לשלם... אז הרב אגר הצדיק, על מה שמשלם מס הכנסה, זה יהיה חומש. מי רוצה לומר עוד דבר צדיקים? כבוד הרב, רצינו לשאול כבוד הרב, הרב אמר שסלומיים שואל לבדוק לאברך, אז הוא יתן מעשרות אם הוא צריך את זה לכלי משעתו. עכשיו רצינו לשאול, סלומיים, הכל אברך או בחור, למה שלא ייתן, גם אם הוא יצטרך לזה כלי משעתו, סלומיים, שהוא יתעשר מזה, ויהיה לו שפע מזה. זאת אומרת, לא יחסר את זה ברוך הוא. לא הבנו צדיק, מה? אם אדם עושה הרי מעשר, הרי מופסק לו שהוא יקבל מזה שפע מהקדוש ברוך הוא. אז למה, גם אם זה נצלח לו כדי מחייתו, הרי הקדוש ברוך הוא כביכול יחזיר לו. אז למה שלא ייתן? כן, אבל בכל אופן, נתנו לך את זה בשביל להתפרנס, אתה לא יכול לעשות בזה דבר אחר. בגלל שאני פוגע בדת של האחר שנתן לי? נתנו לך את זה בשביל... זה לעשות, כך תעשה. כן, כן. כן? מה זה גדר עני? היום אין עניים כמעט. מי שיש לו 200 זוז, זה 7,500 שקל, אסור לו לבקש צדקה. כמה זה 200 זוז? 7,500 שקל. 2,000 דולר. וכמה אנשים בארץ לצלם לחם היום? יש לאדם 2,000 דולר, הוא לא יכול לבקש צדקה. 2,000 דולר בכסף או 2,000 דולר בכלל? בכסף. אדם שיש לו 2,000 דולר בכסף, הוא לא יכול לבקש צדקה. כן, אבל אם הוא לא מצליח לגמור את החודש. מתי שירד לך מ-2,500, אז מותר לך לבקש. מ-2,000 דולר. אמרנו כמה פעמים, למשל אדם בא לאמריקה לאסוף כסף, אין לו כסף. והוא אמר בראש שלו, אני הולך לניו יורק, למיאמי, ללוס אנג'לס לאסוף כסף. הוא הגיע לניו יורק, דפק בדלת ראשון, מישהו נתן לו צ'ק מיליון דולר. הוא כבר לא עני, הוא עשיר. האם מותר לו להמשיך לאסוף כסף? כן, כי התוכנית שלו להמשיך מיאמי, לוס אנג'לס, מותר לו להמשיך. אפילו שהוא כבר לא עני, הוא אולי יותר עשיר מהבעל הבית שהוא הולך אליו. אבל מותר לו להמשיך לבקש צדקה. למה? כי תחילת הדרך, זה היה המחשבה פה ופה ופה, הוא יכול להמשיך לבקש. זה לפי מה שכתוב ההלכה, שאם אדם אוסף כספים למישהו, ונשאר מה שנשאר זה צריכים לתת לו. כמו שביקשו עבירו. כן. ועכשיו מיליון דולר שהוא כאילו... אותו דבר צדיק. למשל, אדם יש לו בניין שעולה מיליארד דולר, והמחיר של הבניין ירד. היום הוא שווה 500 מיליון, ואין לו מה לאכול. הוא ימכור את הבניין ב-500, יהיה לו 500 מיליון, הוא עשיר מופלג. אבל הוא אומר, אני לא רוצה למכור את זה, זה עולה 500. בינתיים אין לי כסף לאכול, מצווה לתת לו צדקה, הוא אני. הוא אני, אין לו כסף. מה שיש לו בניין שעולה 500 מיליון, הוא לא יכול למכור את זה עכשיו. אפילו שהוא עשיר בכל ה-500 מיליון, זה 500 מיליון, אין עליהם לא חוב בבנק, לא כלום. אבל הוא אומר, עד שיהיה במחיר שקניתי,
אני מותר לבקש צדקה. יותר מכך, הגמרא אומרת שאם האדם הזה היה רגיל לנסוע שסוסים רצים לפניו, צריכים לתת סוסים שיצאו לפניו, כל מה שהוא היה רגיל ברמת חיים שהוא היה רגיל, צריך לתת לו. כל הרמת חיים שהוא היה רגיל לחיות. כבוד הרב? כן. מי זה רוי? כן, כבוד הרב. רוי מלוס אנג'לס, כן צדיק? רצינו לשאול את כבוד הרב, אולי אסביר לנו כבוד הרב, יש לשונות, לגבי אני, יש רעש, יש שוויון, יש טל, כל מיני לשונות. שלא נדע מצרות, לא מזה ולא מזה ולא מזה. כבוד הרב. אמן. כן. אדם צריך להסר ממה שנשאר לו נטו, או מהברות הבן אדם יגיע סתם מ-10,000 שקל? יש לך 10,000 שקל, זה מה שיש לך, מזה אתה צריך לתת מעשר. אם צריכים לקחת לך מיסים ולקחת לך כך, זה לא. מה שנשאר לך בכיס, זה שלך, משם תעשר. אתה רוצה לתת חומש? חומש. כתוב שמי שנותן חומש, הזכויות שלו גדולות וכו' וכו' וכו'. אבל מעשר, מה שנשאר לך, זה מה שאתה צריך לתת. כן, צדיק. הוא נותן על דעת זה שהוא לומד, אז אדם צריך להיות אחראי וללמוד, וזה לא... לא. תודה רבה. אדם היה לו שותף בעסקים, והשותף הביא, הכניס אותו לחובות גדולים מאוד, עד שיצא מהם פתח עסק חדש. הוא התחיל קצת להרוויח, אבל עדיין יש חוב. צריך לשלם חובות. מה עושה בעניין המעשר? אתה צריך קודם לשלם חובות לכל מי שחייב. אם השנים אחורה יעשה את החשבון זה יציג. כל מה שחייב צריך לשלם לאנשים מה שהוא חייב. אתה חייב לאנשים. עבד לווה לאיש מלווה, אדם שהוא מלווה כספים הוא עבד של מישהו יתבע לו. חייב לשלם חובות. ופטור מהמעשר. הוא לא פטור, קודם תחזיר מה שאתה חייב. עד אז. מה שאתה לוקח לעצמך לאכול, אז אולי זה אתה צריך כן לשלם מה שנהנית. אבל מה שאתה צריך להחזיר חובות, חייב להחזיר חובות. אבל הרב, חובות לאנשים לא חובות של משכנתאות שאף פעם לא נגמרים. לא, ודאי. גם משכנתא, אדם שלקח בית שעולה $1,000,000, ו-900,000 דולר זה משכנתא. אז הבית הוא לא שלו, הבית הוא של הבנק. שלו רק אולי שתי בלטות בבית. השעה זה של הבנק. וכל פעם שהוא מתקדם בבלטה, אז זה נהיה שלו. אז הוא ייתן מעשר על הבלטה שהוא מתקדם. לא, אבל השאלה היא שחובות לאנשים, לא חובות חובות לאנשים שהוא חייב. חובות לאנשים שהוא חייב. כולל בנקים. לא כולל בנקים. אם משכנתא לא נגמרת. אם אדם רוצה להתחמק מצדקה, הוא ימצא דרכים איך להתחמק. מי שרוצה לתת צדקה, הוא מחפש איך לתת צדקה. צריך אדם לחפש איך לעשות חסד, איך לחפש לעשות מצוות. כתוב הפסוק, ונתתי לך רחמים וריחמתיך. מהפירוש ונתתי לך רחמים וריחמתיך, לפעמים אין לאדם זכויות להינצל. הקדוש ברוך הוא מביא לפניו אני, מישהו שיבקש חסד, בשביל שיהיה רחמים עליך, אתה נותן לו חסד בשביל שיהיה רחמים עליך. הרחמים בסוף הם בשבילך, לא בשבילו. נתתי לך רחמים וריחמתיך, שעליך יהיה רחמים מהשמיים. כבוד הרב שלי למר, זה הסבא שלי, שהאריך ימים הוא ניצל מהשואה. אז הוא סיפר לי, הוא היה ילד קטן, תמיד היה רגיל לתן המסורות, ורשם הכל בפנקס, והפנקס שלם כל המסורות. אבל הוא הרגיש בעצמו שיש לו מידך של קמצנות. וכאב לו מאוד. הוא הלך לכותל המערבי, זה היה עדיין לפני המלחמה של בארץ ישראל, והוא בחר, היה כבר בערך בגיל 18, בחר הרבה זמן, בחר כמותי תינוק קטן, השם יעביר ממנו את המידה של הקמצנות, והוא נעשה כזה פזרן היום, כשהגעתי לפני כמה זמן אצל הסבא שלי, הוא התחיל להצטער, אמר, כל כך כסף, פזרתי, לא הבנתי, חשבתי אולי סבא, היה היום הרבה אנשים בקשו כסף, אבל אני לא ממש בקשים לי כסף צדקה, זה שלי, אבל היה הרבה הצעות בבית, כל הצעות בבית, זה כאב לי. זה מה שהרב עכשיו אמר, איך בן אדם רוצה. נתתי לך רחמים וריחמתיך, אדם שמתי שבא לו, יש לו לפעמים מצב שאין לו זכויות להינצל, השם הביא לו רחמים בשביל שירחמו עליו מהשמיים. וכך כתוב הפסוק, הוא מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. מה הפירוש? הוא מאשר שמנה לחמו. אצל אשר הלחם שמן וטוב, למה? כי הוא נותן מעדני מלך לאנשים, לכן שמנה לחמו. כתוב שבן אדם עשיר, שהוא אוכל רק ירקות, עכשיו מגיע לבן אדם עני,
אמר לו, אני גם אוכל רק. מגיע אני לעשיר, אז העשיר אמר לו, אני אוכל לירקות, מה אתה צריך לבשר? אבל מאשר לאשר מדעני מלך, לאשר שמעני לחמו, אז ייתן לעשיר לבן אדם גם מדעני מלך. מה רציתם לומר צדיק? רציתם לומר משהו? כן? כן, אבי שימון. אפשר לנושא... בבקשה. הרבה פעמים אנחנו חושבים בארץ ישראל הפחד שבעיות יקרו יותר גדולים מאשר יקרו באמריקה. מי צדיקים? תודה. אדם שנותן צדקה, אנדל, שנותן את זה לתורה, דבר טוב. והכסף הזה הלך לדבר לא טוב. מישהו חלק נשאר ש... דיברנו על זה בשיעור שעבר. אדם שנתן צדקה למישהו וחשב שזה הולך לתורה. ובסוף מצאו שהאיש הזה גנב את הכסף, לא לתורה. האם הוא קיים מצוות צדקה? אז תירצנו ואמרנו, יש בצדקה שתי שלבים. שלב של הנתינה, ושלב של תופח על מנת להדפיח, כמו שאדם בונה ישיבה. אז כל פעם שנכנסים להתפלל שמה, יש לאדם זכויות. אדם קנה גמרא, כל פעם שלומדים בגמרא יש זכויות. אדם ששילם משכורת להברך ללמוד, כל מה שהוא למד והוא מלמד, יש לאדם זכויות, והמלמדים של המלמדים, יש לזה זכויות. אבל אדם שנתן צדקה וגנבו את זה, אז יש לו זכות על הנתינה, על התופח על מנת להדפיח, אין לו. על התופח, על מנת להדפיח, אין לו, יש לו רק על הנתינה של הצדקה. יש שאלה, נגיד אם יש יתומים שיש להם אפוטרופוס, והאפוטרופוס החליט שהילד יתום, חולה צריך לתת צדקה, נתן צדקה והילד מת. היורשים באים לאפוטרופוס, אומרים, תחזיר לנו את הכסף, הילד מת. הצדקה לא עזרה, אפשר לתבוע את הכסף חזרה? לא. אדם שנתן צדקה בשביל שיקרה לו איזה נס, איזה משהו ולא קרה, ואז הוא רוצה את הכסף חזרה, לא חייב. אפילו שהוא עשה תנאי לזה. מה שאלה יתומים? אנחנו אומרים את זה על יתומים, כי זה על דעת אפוטרופוס, זה לא כמו אדם רגיל. יתום חולה, אפוטרופוס נתן צדקה, הילד מת, באים היורשים ואומרים, תחזיר לנו. אתה אחראי, למה נתת את הצדקה הזאת? הנה, זה לא היה טוב. אי אפשר לתבוע את זה. אפוטרופוס נתן כסף לזכות. בשביל הילד היתום, כן? לזכות הילד, לא יכול לבקש את זה. מי שנתן צדקה, לא יכול לבקש הצדקה חזרה. למה לא יכול לבקש? משום שזה הלך, נתן זהו, גם אם היום לא רואים את הזכות פה והאיש מת, בשמיים זה הלך. בבית כנסת, אדם רוצה מטליה, יכול לבוא מהמעשרות שלו? אם זה בית כנסת, טוב, אז אולי גם נהנה מזה. יש לו הנאה מזה. מתי שאדם עולה לתורה, מכבדים אותו, הוא קנה בסכום. יש שאלה, אדם שקונה תפילין, מותר לקנות תפילין ממעשר כספים? מותר לקנות תפילין ממעשר כספים? כן. אז צריך לדעת, אולי את המצווה של לצאת ידי חובה מותר, אבל ההידור שיש מעל, לצאת ידי חובה עם מצוות תפילין זה עולה 100 דולר. ההידור שזה עולה 700-800 דולר זה בעיה. אז לכן לא קונים תפילין ממצווה של צדקה. צדקה זה צדקה, תפילין זה תפילין. נו צדיקים. תודה. כן. בחור שבא שנשמח על שולחן אבי, צריך לתת מהמעשר מה שהוא מקבל? זה גם מה שאמרנו מקודם, ואם הוא ייתן אז הוא פחות ילמד, זה בעיה. מה שעשו אברכים, אתה מקבל $1,000 משכורת, אתה $1,000, תיתן לו מעשר והוא ייתן לך מעשר. וככה יישאר אותו סכום והכל טוב. מי צדיקים? עוד הרב, רצינו לשאול בבקשה, מצוות היום, אחת מהמצוות היום בפורים, זה מתנות לאביונים. האם הפירוש של אביון זה אדם שהיה עשיר ונפל מנכסיו, או שזה אני כמו שכולם מכירים? נשאל צדיקים שאלה. בן אדם שיודעים שהוא שקרן ואוסף כסף, מותר לתת לו צדקה או לא?
שקרן, יודעים, האיש הזה שקרן, יש לו כסף. פעם מצאו בכותל אחד אנשים שאוסף נדבות, מתי שהוא מת מצאו אצלו 12 מיליון שקל, בבית, במטבעות. חולי, חולי, אדם חולה לאסוף כסף. אדם קפצן, אדם שמבקש צדקה, שיודעים שהוא עשיר. מותר לתת או לא? לתת לו שקל. אולי, רק... אולי לא צדיק, לא, למה? כי אתה מסייע לידי עובר עבירה. לא, אבל אומרים ש... כל מי שמבקש, אם לא מכירים את האדם, תקף גבריאל צדיק, גבריאל צדיק, אולי אתה עוזר לו, הוא משקר ואתה עוזר לו לעשות עבירה. אבל אולי הוא מזכה אותך בצדק. אתה עושה משהו קטן. זה בעיה, בעיה צדיקים, זה בעיה. בפורים כל הפושט יד נותנים לו. מנוח אמור כותב, ייתן ל-100 עניים צדקה, גם אם 99 הם שקרנים, שיצא לאחד שקרן. כן, אבל פה יודעים 100 אנשים שספק. פה יודעים האיש הזה שקרן. הוא פושט יד, לתת לו או לא? בית חיים כותב שזה קולות, שזה תלוי קולות בן אדם. אם אנחנו לא יודעים עדיין שהוא... שקרן. יודעים בוודאות. שקרן. ויודעים שיש. בעיה לתת לו צדקה. למה? כי אתה מסייע לי, אתה מכשיל אותו. אתה גורם לו להיכשל. כשיודעים שיש. כן. אבל מצד שני אולי זה אותו אחד שבא לזכות אותך. כן, אבל אם הוא שקרן, מה יש לו לזכות? משהו קטן, מטבע קטן. שקרן לזכות. כן? כבוד הרב אמר... מכילה, רב אגר צדיק, מכילה. מה רב אגר? אני רוצה להגיד, אני שומעתי מהרב שלי, שאומר בארץ אין שקרנים. שקרן זה פעם שאומר אמץ, ופעם אומר שקר. אז אף פעם לא אומרים לכם. אם הוא בא לכל דבר הרבה, אם הוא לא מראה שהוא פעם דיבר אמס, איך אתה יכול לתת לו כסף? אז מה יש? איך אתה יכול לדעת אם בן אדם הוא אמס? כתוב, תיתן אמס ליענקיו, וחסד לאברום. אם בן אדם לא עושה חסד, הוא אין לו אמס. אז איך אתה יכול לתת לו כסף אם הוא אף פעם לא אומר את האמת? מה רצו להגיד בארץ ישראל? כן צדיק? הם מדברים לוס אנג'לס. כבוד הרב פעם אמר שאין אני לבדק. אם אדם יש לו הרבה כסף, הוא פושט ידו לתת, אז אני בדק? טוב, אבל אדם שיודעים שהוא שקרן, זה כבר לא אני. אדם שיודעים שהוא שקרן. אדם שיודעים שהוא שקרן. כבוד הרב? אמרנו כמה פעמים, פעם היינו בלוס אנג'לס בקבלת קהל, ושם בלוס אנג'לס השם חנן אותם בהרבה חוכמה את האנשים. ואדם בא לקבלת קהל להתייעץ, הם עושים שם הרבה פטנטים בלוס אנג'לס, להתייעץ, לעשות ערכה לקפצן. מה פירוש ערכה לקפצן? לשים בגדים קוראים, מקל והכל, וכך לעשות ערכה לשבת ודפים איפה יש לבקש צדקות, ערכה לקפצן. זה אנשים שעשו את זה מקצוע, ערכה לקפצן. צריך להיזהר, אם האדם הזה לא עני ולא יודעים שהוא עני, ויודעים שהוא לא עני ויש לו כסף והוא סתם משקר, אסור. רק שיודעים שהוא שקרן. יודעים, אם לא יודעים... רק אם יודעים... אם לא יודעים שהוא שקרן, אז תיתן לו פרוטה, פושט יד, תיתן לו מה שצריך לתת. אם בן אדם עומד, אנשים יודעים עצמתים, ומביא להם סכום של כסף, משהו שסכום של כסף, נגיד שקל או 10 שקל, שבן אדם לא יעבור עבירה, אם זה אדם שיכור או אדם ש... לתת לו משהו קטן, פעוטה. אולי יותר טוב לא לתת לו, כי רק הם עושים חילול השם, והם יכולים רק להידרס, שלא יעמדו שם יותר. אז אפילו גם... ודרסו לא יעמדו. יתנו להם איזה אוכל מהאוטו, או מפית לנגב הזיעה שהם עומדים בשמש. כן? רגע צדיקים, רגע, כן? אני רוצה להגיד שלפני 2,000 שנה יש דין לומר של אביביס. מי לא יהיו את הכסף? עשיר. אז בן אדם, אני לוקח כסף ממנו, ואמרו כמה אביביס, והוא עושה מסחר, והוא מחזיר את הריבית לעשיר. היום, לכן יש כל דיני ריבית קצוצה, לא ריבית קצוצה. היום מי מכניס כסף, אז עשיר אוהל את הכסף, ואני לא אוהל את הכסף. יש דינים של ריבית. מי מכניס היום בבנק כסף? אני. מי בא ללוות כסף בבנק? עשיר.
את כל ההשתנתות של כל הכסף השתנתה מה שהיה לפני 2000 שנה. אז לא יכולים לדמות מה שכל הלוקס מה שהיה. היום כבר אין עשירים. מה? היום אין עשירים. למה? אין עשירים. למה? בעיה גדולה. פעם שאלו אותנו, למה אצל הרב נכנסים העשירים יושבים הרבה זמן ועניים יוצאים מהר? אמרנו להם, העשירים יושבים הרבה זמן מסבירים שהם עניים, ועניים באים מהר ואומרים, אנחנו עניים והולכים. הרבי שלי אמר, אם התפילין נופל לארץ, צריך לצום יום אחד. אם הספר נופל לארץ, צריך לצום 40 יום. אבל אם הכסף נופל לארץ, צריך לצום כל החיים היום. וזה מה שכתוב, אמת מארץ תצמן. מי רצה לומר כן? כן? נו, צדיקים. כבוד הרב, מי שבא לבקש באמצע תפילה, או באמצע פסוקי לזמרה, או באמצע קדיש, או באמצע לימוד תורה, מה הדין במצב הזה? טוב לתת צדקה ויברך דוד וכאלה מקומות. כבוד הרב, אם יש לאדם סכום מסוים של כסף שהוא יכול לתת בצדקה בחודש, האם יותר טוב לתת את הכל למקום אחד שהוא מקום טוב, או לחלק את זה בין כמה צדקות שהן גם ראויות, אבל לתת... נשאל שאלה אחרת, נשאל צדיקים שאלה אחרת. הרי יש יששכר וזבולון אם אדם לומד תורה והשני מחזיק בו, כן? אז אם כך, מה יותר טוב להחזיק תורה? אצל תלמיד חכם עצום, שהוא לומד ומשיג השגות, או אצל אדם פשוט? כי תמיד חכם גדול להשגות שלו גדולות בתורה, אז יש יששכר וזבולון עם השגות גדולות מאוד. או יששכר וזבולון עם מי פשוט שיושב ולומד. נו? אצל הצדיק הרב, זה שהיה מישהו טעם... הרבי שלו. כן. מישהו טעם לו כסף. אחרי זה הוא לא ידע, הוא חשב שזה בדם פשוט. אחרי זה הוא הצליח בעסקים הגרזים. הוא ראה שמצא איזה... אנחנו רבי שלו. רבי שלו, אז התחילו... לפעל. אמרו לו, אבל כשהוא מתחיל לדקדק... אבל זה צדקה, לא יששכר וזבולון. בסדר, ובעל התניא אומר שהוא לפי הצער של הבן אדם, אין מי איש פשוט, אבל מה הוא השקיע באמת? זה לא משנה אם זה אדם חכם, מה הוא... על פי האמר שאדם אמר. על פי האמר... כמה שאלות, ונסיים, אנחנו רוצים תכף לסיים צדיקים. מי רוצה לומר דבר? שלום, כבוד הרב. רבינתן, ברוך הוא אומר רבינתן. שם שמותן. כבוד הרב, אנחנו חושבים ששכר וזבולון, הרי הצחם יושב 24 שעות וחי את התורה. זבולון כבר עושה את השבע שעות, כמונה שעות של העבודה שלו והולך הביתה, והוא מתאום מעשר את העשרה אחוז או עשרה את החומש. והוא נותן את זה לזה. אז איך יכול להיות שהתחלק באיתיו 50-50 אחוז? אז עלה לנו איזה מחשבה לכך עכשיו שישמים, אז עשינו את החשבון כמה שעות תלמיד חכם חי את החודש. 720 שעות זה יוצא בחודש שהתלמיד חכם חי. את התורה, את המצוות, את המעשים. והעובד, הזבולון, הוא צריך על כל, אם אנחנו לוקחים 7 שעות היום, אם אנחנו מכפילים את זה ל-20 ימים בחודש, זה מיום ראשון עד יום חמישי שעובדים, זה יוצא 140 שעות. אם אנחנו לוקחים את ה-140, את 720 שעות, מורידים את ה-140 שעות, זה בדיוק יוצא חומש, בדיוק כשהוא מחויב. טוב אמינת, טוב, זה דקדוק. הנחה של אמינת. כבוד הרב. כן, כן. אנחנו אומרים את סיפור מעני מלמלך, היה לבן אדם שהביא לו כסף כל שנה. הוא שומע שעני מלמלך יש לו רבן. אמר רבי ממצריץ', זאת אומרת, מה צריך לתת לה תאומים? ואני אהיה איתי עשיר. הוא איבד את כל הכסף. בא לרב, לבני מלמר, הוא אמר, למה אני איבדתי כל הכסף? הוא אמר, כשאתה נותנתי לי, זה השם סלחו. זה הקדוש ברוך הוא גם כמו לא אכפת לו למי הוא נותן. אבל אתה רציתי רק הגדול. לכן...
לכן הקדוש ברוך הוא פתח את הספר, אם אין סנס פקלה היה מהיר, הוא רואה שאתה לא שייך לתת לו כסף. אם אתה נותן מייסר, לבן אדם תלמוד חוכם שיושב ולומד, אפילו לשאול אותו ולתן לו לגודל, זה מעלה את ההתנהגות שלך שלא אכפת להם שהכסף לא עובר. טוב, טוב צדיקים, טוב. תודה. כן. רציתי לשאול כסף שיהיה צדקה, האם מספיק רק במחשבה או שצריך להגיד בפירוש בפה שזה הכסף הזה לצדקה? אדם שנותן צדקה הוא צריך לעמוד על הרגליים, לא בישיבה, בוודאי לחשוב ולומר זה לצדקה. תודה רבה. יוסי, לי טוב צדק, רוצים לומר דבר? יוסי. תודה רבה. כן. רצינו לשאול שאלה, היא קצת אישית. אם לבן אדם יש שעה בבוקר אחרי התפילה, עכשיו בשעה הזאת או יש לו אפשרות ללכת למקווה, ובדרך הוא לוקח גם כמה בחורים איתו, או לשבת ללמוד תורה. מה עדיף הרב? תלוי מי זה האדם. כי זה הזמן היחידי ש... תלוי מי זה אדם. יש אדם שצריכים לטבול כל יום, וזו זכות גדולה, בעל שם טוב מה אומר על זה, וכל הגדולים שלטבול זה דבר חשוב מאוד. זה מלוס אנג'לס או מאשדוד? מאיפה? לא, זה... רון, חתן, רוני. כן, כבוד הרב. אז צריכים שיהיה מקווה גם בישיבה בתל אביב. אמן, הרב. רבי רוני, חזק, חזק. מה אנחנו אומרים על זה? נראה. בזאת השם. מה עוד צדיקים? כבוד הרב. כן. איפה מוריס ברבי? כן. מוריס נמצא בשיעור בלוס אנג'לס? כן, עוד הרב פה. ויוסי זגה? כן, כבוד הרב. ברוך השם. כן, כן צדיקים. הוא דבר, רצינו לשאול, בן אדם שהוא קר בבית של ההורים שלו, הוא עושה הכנסת אורחים, הוא זוכה במצווה הזאת? הכנסת אורחים בחשבון של ההורים של אותו? עכשיו. רבי תומר, כן, רבי בן ציון. כבוד הרב, רבי חי אמר לי שמבקש לשאול על עניין של הכנסת אורחים. הוא אומר, האם ניתן להזמין אורחים שהם חילונים, שאתה יודע בבירור שאינם מברכים על האוכל, ויהיה קשה לבקש מהם שיברכו. אז נשאל שאלה, האם מותר לתת צדקה לאדם שאתה יודע שהוא לא יברך? אדם שאתה יודע שעכשיו הוא יבוא ותיתן לו צדקה, לחם, והוא לא יברך, מותר לתת לו צדקה או לא? זה לפני שלפני, זה לא לפני. עכשיו אדם רוצה צדקה, אוכל. הוא לא יברך, נותנים צדקה או לא? כן. אומרים לו, אומרים לו, אומרים לו, מברכים על זה, מוציאים לכם מן הארץ ונותנים. וגם אם אדם מזמין לבית ואתה יודע שהוא לא יברך, אתה תביא אותו, לאט לאט הוא כן יברך. ודאי צריך הכל באהבת חינם. בעצם שבטרס חסד. זו תשובה גדולה שמותר לעשות, מותר לעשות מסעדה ולתת אוכל לבן אדם, אפילו שאתה מקבל כסף וכולם לא, לא, לא מבוכים. כן. ושם כן שואל שאלות. כל השאלות האלה נמצא ב... איזה ספר? תורת חסד. קרל שולץ. הוא מביא ראיות מכל הגמרות האלה. מי זה תורת חסד? מי זה תורת חסד? סבבה שאלה. תומר, אתם רוצים צדיק לומר דבר? נו, נו צדיקים. תודה. כן. תודה, רוצים לשאול, אם יש לאדם, סתם דוגמה, יש לו, נגיד, בערך או אדם שעובד, יש לו נגיד משהו כמו 150 אלף שקל בבן. עכשיו, בשביל לקנות את הדירה, סתם הדירה שלו עולה מיליון, בשביל לקנות אותו הוא צריך להביא הקדמה של 300 אלף להיכנס למשכנתה. עכשיו, אנשים תורמים לו כל חודש. אחד נותן לו 500, אחד 1,000, דברים כאלה. האם הוא אמור לקחת להם בגדר כאילו אני? מה? אנשים תורמים לו. אחד לפעמים נותן לו 500, כן, תורמים לו. לפעמים נותנים לו 500, אחד 1,000,
מה שהוא לוקח הוא בגדר עני. יש לו 150 אלף שקל, הוא אוסף תרומות לקנות בית. צדיק גדול. הרב לא התכוונו תרומות, אבל הכוונה שהוא... זה הקנה מחייתו, כאילו, זה מה שהוא מקבל. זה לא. הוא לא שם את זה בבנק, זה סגור. זה מה שהוא עובד, עובד בתרומות. לא, לא בתרומות. הוא עושה לו מהאור אברך, או אברך, או שאדם שמתפרנס בחוץ, ולא מספיק לו הכסף הזה, נגיד שהוא אברך. לא מספיק לו 2,000 שקל בחודש. אבל צריך, יש אנשים כל מיני שעוזרים לו. אז מה אתם שואלים צדיק? יש שאלה בהלכה, יש שאלה בהלכה, יתום או יתומה שמתחתנים, צריך לקנות להם דירה או להשכיר להם בית? להשכיר בית, לא צריך לקנות דירה. לא צריך לקנות דירה, להשכיר בית. לאסוף צדקה, לאסוף צדקה בשביל לקנות בית, אנחנו לא חושבים שזה מותר. לאסוף צדקה בשביל שיקנה בית, זה... אבל אם אתה עוזר לאברך, אתה אוהב אברך ואתה שכר מזבולון ורוצה לתת לו כסף לקנות בית, אשריך. לא, לא לקנות בית, עוזר לו. עוזר לו טוב ומזכה. אבל דמי שכירות, דמי שכירות כמה שנים זה יעלה אותו כמו לקנות בית. טוב. לעשירים הגדולים לא קונים לבתים, לילדים שלהם בתים. צריך להיזהר, הרבה מתירים לעצמם הרבה יותר עם הצדקה. יש הפרש בין בשבועות אומרים הפיוט. בארץ אומרים שנחלתון שההורים נותנים בית. בחוץ זה עצמו. זה רק בפיוט. וזה גם במציאות. בפיוט. צריכים להיזהר בזה, מתירים לקנות בתים. אנשים פה עובדים קשה ודופקים להם בדלת כסף כסף בשביל בארץ לקנות בית במיליון דולר. לזכים את האדם במצווה לתת צדקה, אבל בדברים האלה זה גם... כן, אולי יביאו לחיים, לכבוד רבי יעקב, יביאו יין או משהו לחיים. תמיד, אדם יקפיד לתת צדקה לחסד, לתורה ולחינוך. שהצדקה שלו תהיה מחולקת לחסד, לתורה ולחינוך. לעניים, לתורה ולחינוך של ילדים. כבוד הרב? כן. הרב, רצינו לשאול לגבי אהבת חינם הלב בגבול. קורה פעמים שמגיעים אנשים בשעה 7 אחרי הסדר ומבקשים להגיע לחנוכות בית, מבחוץ, בעלי בתים, כן, ומבקשים להגיע. וכשאומרים להם לא, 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 אז רואים פתאום שהם מדברים, אומרים מה לא, כי הם חושבים שאנחנו כן צריכים להגיע. תנו לדעת מה עושים באמת במקרים כאלה. כי אתם אומרים לא, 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 לא. אתם לא אומרים לא אחד חזק. אם תאמרו לא אחד חזק, הם לא יגידו עוד פעם. אסור להגיד לא, לא, לא. לא אחד, לא, וזהו. יכול להיות, יכול להיות. כן, רבי מוני. אם אתה משלם למישהו שיעשה שליחויות, אתה שותף איתו בחסד? ודאי, אתה משלם לעשות מצווה, ודאי. מה שדיברנו מקודם. כבוד הרב. כן. שאלה, אם אדם שקיבל על עצמו לעזור למשפחה נזקקת, דוגמה בסכום של 1,000 שקל לטובת לעניין של תרופות לאישה מבוגרת, עכשיו אותו אדם פנה לכמה אנשים והוא גייס כבר את הסכום של התרופות של אותו אישה, בעצם הפנייה שהוא פנה לכמה אנשים הוא גייס סכום של 3,000 שקל, האם בעצם הוא צריך להעביר את כל הסכום, שזה המעשה, זה השפע של אותו אישה
שזקוקה לזה, או שהוא יכול לשתמש את זה לעוד צדקה של האנשים? מעלים בקודש ואין מורידים. אדם שיתרים אדם לכיסא לבית כנסת, מותר לקנות שולחן, אסור לקנות שטיח, מעלים. התרמת אדם לסידור, אפשר לקנות חומש, מעלים בקודש ואין מורידים. אם בא לבן אדם, באים לבן אדם שני אנשים, אחד שהוא אוהב לו, והשני שהוא מתאהב לו, ויש לו שטר לך לתת לצדקה, האם הוא מחויב להתגבר על מידתו ולתת דווקא למי שהוא מתאהב, או שהוא צריך לתת למי שהוא אוהב? אם שניהם יש להם צער ואין להם, אולי לאדם שאוהב, לא מרצים לו, הוא אוהב, חבר שלו. אם זה עבודת על המידות, לעבוד, להכניע את המידות, זה משהו אותו. אבל אני אוהב אותו, אני אעזור לו. אבל כאן זה מוכיח שהוא עושה את זה בגלל רצון הקדוש ברוך הוא, וכאן אולי בגלל שיש אינטרס מסוים, שאם הוא עוזר לו. טוב, טוב, רבי יוסף, כן. וביטוב יצדיק, השם יהיה איתכם, זכות רבי יעקב וחצירה תגן בעדכם. אמן. בהצלחה וישועה וכל הטוב. אמן. רבי שלמה צדיק, זכות רבי יעקב וחצירה תגן בעדכם. הצלחה וברכה ושמחה וישועה וכל הטוב בעזרת השם. אמן. ישועה והצלחה. רבי חיים צדיק, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם הצלחה וברכה ושמחה וישועה מרובה בעזרת השם. אמן. רפואה וחיים לאבא, הצלחה וישועה וכל הטוב. אמן. בשורות טובות, בשורות טובות, בשורות טובות, בשורות טובות. בשורות טובות. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכם ישועה ושמחה והצלחה מרובה. בשורות טובות, בשורות טובות. רבי גבריאל, השם ייתן לכם צדיק הצלחה ותסתדרו ותתרוממו בכל העניינים. הצלחה וישועה. השם ייתן לכבודו הצלחה וברכה ושמחה וישועה מרובה. השם ייתן לכם הצלחה וישועה. רבי יוסף עמוס הצדיק, השם ייתן לכם אור, ברכה, עזר, מסיעת ושמיה ותמיד. תעלו מעלה מעלה. זה ישתו בשביל רבי צחי הצדיק. השם ייתן לצחי הצלחה וברכה וישועה מרובה. רבי יוסף אליטו הצדיק, אנחנו אוהבים אתכם אהבה מרובה. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם שמחה וברכה, ישועה ונחת וכל הטוב בעזרת השם. זאת רבי יעקב וחצירה תגן בעדכם. רבי משה לוי, השם ייתן לכם הצלחה, ברכה ומזל, ישועה ונחת וכל הטוב צדיק. בשורות טובות. צדיקים. השם ייתן לכם צדיק, הרב אגר הצדיק. עזבו את זה לרב אגר, הרב אגר קודש קודשים. הצלחה וברכה ושמחה וישועה מרובה. רבי יואל צדיק. צדיק, תלמיד חכם, ירא השם, השם ישמח אתכם. מיכה צדיק, השם ייתן לכם הצלחה, הצלחה, הצלחה. רבי אילן צדיק, השם ייתן לכם הצלחה וברכה וישועה גדולה. גמרנו הבקבוק, חתן השנה. השם ישמח אתכם. כבוד הרב, אתה רוצה לברך את הרב, שיברך מכל מה שעבר, שהאור העתיד יחסה ויחבא כל החושב של העולם. ברוך השם, זה טוב, כל מה שעברנו זה טוב, זה טוב. זה טוב, אבל אני רוצה לברך שהאור להבא יחבא ויחבא. כל החושך, לא תדע משום דבר. תודה רבה, תודה רבה. רבי דוד פלח צדיק, הצלחה וברכה וישועה רבי דוד. יגידו לנו שמות, מי לעת, מי לעת. השם ישמח אתכם צדיקים. אנחנו אוהבים אתכם מאוד. אתם צדיקים, טובים, זכות רבי יעקב אבוחצירא יגן בעדכם. תראו שמחה וישועה גדולה בכל מעשה ידיכם. השם ייתן לכם צדיק, סייעתא דשמיא, סייעתא דשמיא. ברכה ושמחה והצלחה וישועה מרובה בעזרת השם. איזה אסי, אסי צדיק. השם ייתן לכם ברכה ומזל ושמחה וישועה והצלחה. בשורות טובות, בשורות טובות, בשורות טובות. תומר צדיק, השם ייתן לכם הצלחה וברכה וישועה מרובה. בשורות טובות צדיק, בשורות טובות. צחי צדיק, השם ייתן לכם הצלחה וברכה וישועה. בשורות טובות צדיק, בשורות טובות. בשורות טובות, בשורות צדיק, השם ישמח אתכם, בשורות טובות. בשורות טובות, בשורות טובות.
השם ייתן לכם צדיק, רפואה שלמה, רפואה שלמה. אמן. לשבת, לשבת. שלי פרץ הצדיק, השם ייתן לאלי הצלחה וברכה. הצלחה וברכה, הצלחה וברכה לאלי פרץ. איפה בנצי? בנצי צדיק. רבי בנצי רוצה יין לבן. אדום יותר מדי אדום. לבן רבי בנצי. אותו כדינים. כמו בראש השנה, עם יין לבן, לא יין אדום. רבי בנצי יין לבן. צדיק גדול גדול גדול, השם ימתק עליכם את הדינים. ניפור להבק ותנה לטבר, וזה בשביל החבר שלך, שותף. כפל. השם ישמח אתכם צדיקים. רבי ניר צדיק, אשריכם, אשריכם. השם ייתן לכם שמחה. רבי יוסי עמוס אמר לנו שניר ואלמוג יעשו אור גדול בישיבה. השם ייתן לכם שמחה והצלחה לישועה. רבי אלמוג צדיק, חתן השנה, חתן. סייעתא דשמיא, סייעתא דשמיא, סייעתא דשמיא. צדיק, צדיק, יסוד עולם, השם יברך אתכם צדיק. בן, הצלחה, הצלחה, הצלחה וישועה מרובה. אמן. מאיר בן דב. דב, השם ייתן לכם בעזרת השם. בריאות איתנה, בריאות איתנה, בריאות איתנה. בשורות טובות, בשורות טובות. גנור בן רחל, זיווג, בשמחה והצלחה וישועה. אמן. ודוד צדיק, אתה. מרק. מרק. מרק, מרק הצדיק. השם ייתן לכם מרק ברכה ושמחה והצלחה וישועה. אסף, אסף צדיק, אנחנו אוהבים אתכם. חזק את הישיבה בכל הכוח, אסף. בשורות טובות, בשורות טובות. תודה רבה. אשר צדיק, מאשר שמנה לחמו, הצלחה וברכה ושמחה וישועה מרובה בעזרת השם. כבוד הרב. תעביר את זה. יש פרד אחד שמי זה. כמו שעזיזה הצדיק, אבי יוסף, אתם אוהבים יין היום. כבוד הרב. זרע של קיימה לאחותי. זה לא תמבצל. עוסקים בתורה במצוות. אמן, אמן. שם הוא כהן הצדיק, אוהבים אתכם אהבה גדולה מאוד. יוסף, תיבנתם אתם? כן, אני ממשיך את זה. נוצא לו פה שידור טוב בעזרת השם. זה השם, צדיקים. השם יוצא לכבודו הצלחה וברכה.